אני יודעת. תעשה עם האפליקציה. איזה אפליקציה? Find my telephone, find my משהו, נו. רעיון טוב לשם שינוי. אוקיי, זה מוזר. מה קרה, מה מוזר? לא יודע, זה מראה שהטלפון ממש פה. לילי, שלום, זה תומאס. היי. היי, לילי. תומאס, מותק. היי, הטלפון שלך. או, תראה מה זה, אני בכלל לא שמתי לב. כזאת מפוזרת. באמת, שלוש פעמים שחצתי אותו החודש. שלוש פעמים, אני אומרת לך. הפעם זאת לא אשמתך. כל המכשירים האלה נראים אותו דבר. את לא לבד. לא. סליחה אם אני מפריע. לא, זה הטלוויזיה. הטלוויזיה פשוט לפעמים היא מפעילה את עצמה. יש לי בעיה, אני לא מצליחה לסדר את זה, זה משהו עם השלט. השלט? עם הסוללות. גם לי זה קרה אתמול, איזה קטע, זה ממש קל לסדר את זה. לא, זה בסדר, תומאס, באמת. זה בסדר? כי אני אסדר את זה. איפה השלט? הנה השלט. היי, בוא נראה מה הבעיה שלכן, סוללות מרדניות. אולי אני לוחם פשוט, אבל בתשעה קבין מהמקרים, כל שעליך לעשות זה לפתוח את המכסה הקטון, לסובב קצת את הבטריות, כמו קשף. וואו. תודה, תומאס, הצלת אותי. בשמחה. אז נתראה מחר? בטח, 9:00, בלי איחורים. גיבור אמיתי, עונה חדשה, בקידס וב-YES VOD Kids.